מה? מה? הרגע דיברת. כן. באמת? כן. ראית איזה יפה את נהיית? את הסתכלת במראה וראית כמה יפה נהיית? מה? תמיד היית יפה, ממי, תמיד. אבל את כל יום יותר יפה. כל יום. כן, תראו איך היא משתוללת, היא מבסוטית, היא מבסוטית. היא רוצה לאמא. כן? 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 ישבת בנמל והייתה לך רוח נעימה? כן? כן? מה את אומרת? וגם לך קנינו בגד ים חדש? כן? את הראשון שלך, נכון? מפסקת ידיים, הרבה בגדי ים קנינו. קנינו למיה ולליאמי. כולם קיבלו בגדי ים חדשים. וכובעים חדשים. ואת כל כך שונאת שמש, שאני לא יודעת איך אני אקח אותך לים בכלל. כן. תגידי שלום לסבתא. תגידי שלום לסבתא. מסתכלת עליי עמומה. תגידי שלום לסבתא. יפה שלי את. איזה יפה. את לא ילדה, את בובה. את פשוט בובה. נכון? נכון? אנשים התלהבו ממכן היום? אמרו שאתם לא ילדות, שאתם שתי בובות.